טוב, אני שמחה שהצטרפתם אלינו, מיד נהיה עם סיכום חדשות היום, אבל קודם זה. שר המשפטים גדעון סער הבטיח בעבר לפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, כדי שלא יהיה כוח מוגזם וסותר לאיש אחד. הוא גם אמר שהוא מבין שכל אדם יכול לטעות, אפילו אנשי חוק ומשפט. הנה. יש לנו מערכת משפט טובה, אבל אין מערכת שהיא לחלוטין חסינה מטעויות, כולנו בשר ודם. ובכל זאת, היום הוא פרסם תזכיר חוק, לפיו אדם אחד, היועץ המשפטי לממשלה, יוכל לקבוע שאדם שאזרחי ישראל בחרו בו לא יוכל להיות ראש ממשלה. איך זה יקרה? על פי חוק יסוד הממשלה, החלטה על הגשת כתב אישום נגד ראש ממשלה היא של היועץ המשפטי לממשלה. ואז הוא ש... סך הכל אדם, כמו שאמר שר, הוא יכול לטעות, הוא יכול להיות בעל אינטרסים אישיים או אינטרסים פוליטיים. בכל מקרה, הוא אדם אחד, והוא יוכל להחליט אם מי שנבחר על ידי הריבון שהוא העם יכהן או לא יכהן כראש ממשלה. לא טריבונל שופטים, לא כנסת, אדם אחד. מה שנקרא שלטון יחיד מול שלטון הרוב. יאיר לפיד, זה שנראה לו הגיוני להיות שר חוץ ושר אוצר בלי תואר אקדמי, חושב שלא הגיוני שראש ממשלה יהיה עם כתבי אישום. וזהו היום השני ברציפות שאני רוצה להגיד לשר החוץ יאיר לפיד, תלמד קצת מאבא שלך. אתה לא רוצה להפקיד בידי יועץ משפטי לממשלה את הסמכות הבלעדית והמוחלטת לפיתורו של ראש ממשלה ולסילוקה של ממשלה. אגב, מי עוד תומך בחוק הזה? כך אומר שר, ניחשתם נכון, ראש הממשלה בנט. למרות שהוא אמר בכל מערכת בחירות שהוא חושב שלנתניהו נעשה עוול ורדפו אותו, עכשיו מן הסתם הוא לא מאוד יצטער אם נתניהו לא יוכל להרכיב ממשלה בכוח החוק. וכך חברים, קונים שלטון בכוח החוק, ושיהיה לנו בהצלחה עם הדמוקרטיה. ועכשיו נשאר חדשות היום. פותחים באלימות בירושלים, מהומות והפרות סדר של ערבים משעות הצהריים ועד שעות הערב בשער שכם. במהלכה נידו הפורעים אבנים לעבר כוחות הביטחון במקום וניפצו שמשות של אוטובוסים. כתבנו אלעד קרשנר, שלום, לילה טוב, מה קורה שם עכשיו? לילה טוב שרה, בשעות האחרונות עשרות שוטרים ולוחמים אגב פעלו באזור שער שכם בירושלים לפיזור הפרות סדר אלימות במקום. הם עצרו עד כה 22 חשודים בהפרת סדר ציבורי ותקיפה באבנים לעבר השוטרים. בתוך כך גם שוטר היה צריך לירות באוויר לצורך אזהרה לאחר שאוטובוס נרגם באבנים והשוטרים הלכו לתפוס את אותו חשוד. חשש במערכת הביטחון מהסלמה בעקבות החמרה במצבו הרפואי של המחבל ששובת רעב בבית החולים קפלן. כתבנו עצבי ילד ביטון רוזן עם הפרטים. לילה טוב שרה, אז אם כן הערב אנחנו מדווחים על כך שיש הידרדרות במצב המחבל שובת הרעב בבית החולים קפלן. כבר למעלה מ-100 ימים הוא נמצא באותה שביטה וכעת הוא עבר למחלקה לטיפול נמרץ. האם אותו ההידרדרות למעשה תוביל לאיזושהי הסלמה, כך מאיימים בג'יהאד האיסלאמי, או שלא, אנחנו בהחלט נצטרך לעקוב אחר הדברים בשעות הקרובות. תלל, תודה רבה. משרד הבריאות ביטל את התקן היחיד במשרד שעסק במניעת אישון, זאת לאחר שלא נמצא מחליף מינואר. על רקע נתונים מדאיגים הקושרים בין אישון סיגריות לתמותה מוגברת, בעיקר מסרטן בישראל. נתי לנגרמן, לילה טוב. כפי שחשפנו לראשונה ערב הסיפור המרכזי, התקן היחיד במשרד הבריאות שעסק במניעת עישון סיגריות בוטל. בישראל נפטרים בממוצע כל יום 22 בני אדם כתוצאה עקיפה מעישון. סיגריות בישראל אחראיות באופן ישיר ל-85% ממקרי סרטן הריאות. כבר בינואר נזפה ועדת הסמים והאלכוהול במשרד הבריאות על הטיפול הלקוי בנושא, אך כאמור התקן היחיד שהיה בוטל. הסיבה הרשמית, לא נמצאו מועמדים מתאימים. תודה נתי, הבאת גם לידיעתנו על תת הווריאנט הבריטי שזוהה לראשונה בישראל אצל ילד בן 12 שנחת ממולדובה, מדינה בסיכון מוגבר. במקביל, הגל הרביעי במגמת דעיכה, היום נרשם שפל של 3 חודשים באחוז הבדיקות החיוביות.
אבל לצערנו המספרים עולים. מניין הנפטרים מפרוץ המגפה הוא 8,010 אזרחים. שר המשפטים גדעון סער החל כאמור בהליכי שינוי חוק יסוד הממשלה לבלימת החזרה של בנימין נתניהו לראשות הממשלה. כתבנו אברהם בלוך תוסיף לנו פרטים. לילה טוב שרה. שר המשפטים גדעון סער פרסם היום תזכיר חוק המקביל לטלת תפקיד של הרכבת הממשלה על נאשם בפלילים. על פי החוק, חבר כנסת שיש נגדו כתב אישום בעבירה שהעונש שלה הוא למעלה משנות מאסר ויש עם הקלון, הוא לא יוכל לקבל את מלאכת הרכבת הממשלה מנשיא המדינה, הוא לא יחלל בהצבעה להבעת אמון בממשלה חדשה ולא יושבע גם כראש ממשלה חלופי. אנחנו שומעים תגובות מאוד חריפות ממחנה הימין לחוק הזה, טוענים כי הוא חוק לא דמוקרטי, שלא מתיישב עם חזקת החפות. אומר היום חבר הכנסת איתמר בן גביר על תזכיר החוק הזה, כי ביום הזה נזכור את קהלני, יעקב נאמן, יעקב ויינרוט ועוד אנשי ציבור שנתפרו נגדם תיקים שהסתיימו בקולנות חלושה. תודה. עובד ערבי בתאגיד השידור הציבורי תלש דגלי ישראל במהלך פרעות השפעה ושומר החומות. כך פרסמנו לראשונה כאן בסיפור המרכזי. אחד העובדים היהודים דרש מהערבי לתלות בחזרה את הדגלים והותקף על ידו באלימות קשה. חטיבת התביעות של המשטרה בחרה לגשת להסדר מותנה עם הפורע הערבי שלא יכלול עונש מאסר בפועל. לסיום תחזית מזג האוויר, מחר ימשיך להיות מעונן חלקית עד בהיר, הטמפרטורות יהיו ממוצעות לעונה ותורגש קרירות בהרים ובפנים הארץ. בחמישי תורגש עלייה בטמפרטורות ויעשה חם מהרגיל לעונה. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו אנחנו לסיפור מעצרם של שלושה מקהילת שוב ובנים של הרב ברלנד, ומצטרף אלינו עכשיו יועץ התקשורת ארי גילהר, שלום. אהלן שרה, לילה טוב. נזכיר שמדובר בפרשה שכבר מתגלגלת כמה? 30 שנים החקירה הזאת. ועכשיו ככה סביב גם תחקיר טלוויזיוני, המשטרה פתחה שוב בחקירה וכאמור ישנם עצורים שקשורים לקהילה. ואתה גדלת בקהילה הזו ואני רוצה לשאול אותך א', אם הופתעת, ב', מה יש שם שיכול להסביר את מה שאנחנו רואים לנגד עינינו? האם הופתעתי? טוב, זה שאלה קצת, זה תראי, האגדות התקיימו, זאת אומרת, הן סופרו, או במרחב הכללי של, את יודעת, של הקהילה, של האנשים שעברו, השתייכו, נמצאו שם, אז זה משהו שהוא לא בהכרח, את יודעת, זה לא דבר, זאת אומרת, זה לא רם ביום בהיר, את יודעת, אבל יחד עם זאת, זו בהחלט, אתה יודע, זו בהחלט הפתעה, זאת אומרת, זה משהו שאתה יודע, בסופו של דבר אנחנו עדיין מדברים על 30 שנה ויותר, זאת אומרת, זה אירוע שלפני 30 שנה ויותר, זה בהחלט משהו ש... ככה גם, את יודעת, חושף פצעים שנמצאים גם ככה בתוך הקהילה הזאת במה שהתחולל בעשור האחרון, אם ככה נקרא לזה, אולי התפרקותה בגלגול האחרון של שלה. אבל מבחינת האירועים עצמם, את יודעת, הסרט בזמנו של שני חזיזה הוא קצת סיפר סיפור, זאת אומרת, כאילו, האנשים שאת יודעת, לפחות אם אני זוכר נכון, גם את יודעת, ראיתי בזמנו את הסרט, השתתפתי בו גם, את יודעת, אנשים קצת, מה שנקרא, קצת הסגירו את עצמם, לפחות אחד ממה שאני זוכר אז, וזה מאוד, כן, זה בהחלט מעניין לאן זה הולך ולאן זה יתגלגל מכאן. אנחנו כמובן נזהרים, כי יש צו איסור פרסום על שמות העצורים וכולי, אז, ועל פרטים מהחקירה, אבל בכל זאת אני רוצה לשאול אותך, אם אתה מבין מה קרה עכשיו שהביא לפריצת הדרך, חוץ מאותה עדות שהיא סוג של הפללה עצמית בתוך הסרט? לא, אין לי, לא מונח בפרטים, אני לא, את יודעת, לא עוסק בסיקור המשטרה או משהו כזה, פחות מכיר, את יודעת, את ברמת הפרטים כרגע, אני כן, את יודעת, מכיר את
מה שנקרא גם את האנשים עצמם, האנשים שמכיר אותם, ואת יודעת, גדלתי שם, אז בהחלט אלו אנשים שאני זוכר את הדמויות, אבל וגם את המנהיג עצמו, יאסר ברלנד. בדיוק, אז בוא נדבר רגע על הקהילה הזאת שהיא סביב כאילו דמות תורנית, אבל בסוף אנחנו רואים שוב ושוב הסתבכויות משפטיות, סביבה מטורפת. תראי, אליעזר ברלנד, אוקיי, בוא נלך מה שנקרא לעדות אישית, בסדר? אני אומר מה אני ראיתי, מה התרשמתי. אני לא פגשתי במהלך חיי דמות קריזמטית כמו אליעזר ברלנד. זה משהו שהוא כאילו, הוא באמת, הוא מגיע מעולם אחר, ממקום אחר, את יודעת, לטוב ולרע לצורך העניין, אבל אנחנו מדברים על פצצת קריזמה שלא נראה, שוב, אני לא ראיתי על רוקסטאר, על כל דימוי, את יודעת, שיכול לתאר איזושהי, את יודעת, דמויות של אנשים שרגע, הם מה שנקרא גדולים מהחיים, ויש להם יכולת וכוח לקחת אחריהם אנשים. אני רגע רוצה לדייק איתך, כדי להכיר יותר, זה הקריזמה, העובדה שהוא כאילו גדול מהחיים, או שבאמת יש בו איזושהי גדולה פנימית? אז תראי, בסופו של דבר, את יודעת, אנחנו יודעים שאין, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאין רע, רע מוחלט וטוב מוחלט. זאת אומרת, בסוף רגע שנייה אחת גם כנראה דברים, תכונות אלו מתערבבות, וגם יכול, את יודעת, גם מאוד הגיוני, בסופו שהן גם משתנות אצל הבן אדם עם הזמן, עם השנים, את יודעת, בסופו של דבר, אדם כל יום, מה שנקרא, בוחר ולוקח את גורלו בידיים מחדש, אז יכול להיות גם שאת יודעת, היה מישהו שהתנהל באופן מסוים, מסוים רגע בשלבים מסוימים, ולאחר מכן מה שנקרא עבר להתנהג אחרת. אבל אנחנו מדברים על אדם שאת יודעת, שרגע ברמה הכי פשוטה, אם זה לצורך העניין, את יודעת, טרום נפילת מסך הברזל, קודם כל הוא נורא מתכתב עם הדמות של רבי נחמן, ואנחנו יודעים שרבי נחמן הוא עוד איזושהי דמות רגע להבדיל, את יודעת, אבל גדולה מהחיים, וגם שהלכה ועשתה ניסיונות, את יודעת, עם האישיות שלה עצמה, ולקחה אותה לקצה בין ספור מבחנים. אז אנחנו חוזר רגע שנייה אחת לאליעזר ברלנד. נכון, אבל כן, טוב שאמרת להבדיל, כי באמת נגיד שהוא הורשע בביצוע מעשים מגונים, הוא הוצא עונש, כלומר, זה בן אדם שלפחות נראה על פניו שצילו מרובה מחמתו. אז תראי, אז קודם כל לחלוטין יש את הזה, ולא רק זאת, בעיניי הוא גם מה שנקרא לפני, אני כבר לא זוכרת את השנים, אבל הוא גם פירק את הקהילה שהוא ניהל. ופירק את הקהילה רגע שנייה אחת מעבר מה שנקרא לעבירות המיוחסות לו ברמה האישית, את יודעת, וכדומה, יש לו אחריות קהילתית, ובהקשר הזה, זאת אומרת, אנחנו ראינו איזשהו, ראינו ממש תהליך של התפרקות של קהילה, את יודעת, זה גורר אחריו משפחות וכדומה, אבל אם רגע לנסות, את יודעת, לסבר את האוזן על המקום, על נקרא לזה, על הגדולה שלו, על הכוח שלו, אז אנחנו ניקח שלושה אירועים לצורך העניין. תבחר, אוקיי, אז בקצרה, שלושה אירועים אבל בקצרה. יאללה. הטרום נפילת מסך הברזל, אליעזר ברלנד מחליט שאת יודעת, רבי נחמן צריך לנסוע לאומן, דרכונים מזויפים, אני יודע, כל הארסנל הזה, אנחנו מדברים על משהו שהוא בלתי נתפס במושגים של בטח של התקופה. שנת 2000-2001, האינטיפאדה השנייה בשיאה, צהל פוחד, את יודעת, להיות בפעתים של שכם, ואליעזר ברלנד בשבת אומר, הלילה נכנסים לקבר יוסף בשכם, בלילה, מאות חסידים עם, את יודעת, חליפות הזברה שועטים שם לתוך קבר יוסף, ושום קנה של נשק לא יוצא, את יודעת, מאחד החלונות של מחנה הפליטים בלטה ויורה. ניתן להסביר את זה גם בדרכים אנושיות, את יודעת, את האלם והשוקינג שאוחז באנשים שם. קנה על ככה עם קבר רחל, ואת יודעת, ואת רואה, זאת אומרת, בסוף, הרגע אם אני צריך לקחת את המוטיב מכל הדברים האלה, זה בסוף איזושהי אמונה מטורפת של חסידים שלו שהולכים אחריו ומאמינים בו, וזה בין היתר, אחרי שאת יודעת, הם גם רואים אותו לצורך העניין, הוא מגיע לאומן, טרום נפילת מסך הברזל, בארבע לפנות בוקר שובר את הקרח באגם, בנהר למטה, ונכנס לטבול, ולאחר מכן עולה ל-10 ו-15 שעות תפילה. אז
אנחנו מדברים על דמות עם, את יודעת, באמת עם קצוות בלתי ניתנים כמעט להכלה ובלתי ניתנים להבנה, אבל זו הדמות. טוב, מה שנקרא על קצה המזלג, עדיין יש סביבו קהל מאמינים, או שכבר כולם נטשו אותו אחרי כל הסיפורים והקלטות והעדויות והווידויים שלו והדברים הנוראים שהוא עשה כך על פי המשפט? אז קודם כל כן, עדיין יש סביבו, את יודעת, אז יש את אלה שלא מאמינים, ואת יודעת, זה גם התכתבות ככה עם הממסד ועם כל הדבר הזה, ולא רק שנשארו סביבו אנשים, את הופתעי לשמוע שעדיין מגיעים אליו אנשים, ואנחנו מדברים כאילו, את יודעת, על, אם פעם הייתה לו איזושהי קהילה להציע, הייתה איזושהי מסגרת, הייתה איזושהי מערכת, הייתה איזושהי יחסית מכובדות, או איזשהו משהו כזה למי שבכל זאת הגיע לשם, אנחנו מדברים בשנים האחרונות באמת על, זה לא קיים, בסדר? זה ממש כאילו יידרדר למושגים, את יודעת, מאוד מאוד נמוכים, ובכל זאת אנחנו רואים אנשים שמגיעים לשם, לא בכמויות, אבל אין מהציבור הדתי-לאומי, מצד אחד אין מהציבור החסידי, וגם חילונים. פשוט באמת מזעזע בעיניי. טוב, רק אני רואה שב-28 באוקטובר אמור להיכנס שוב לרצות איזשהו עונש. ארי גילר, תודה רבה ששיתפת אותנו, עשית לנו ככה, פתחת צוהר קטן לסיפור הזה בעקבות המעצר של שלושה מהקהילה. תודה. כן, ואת יודעת מה, שרה, אני חייב רק במילה לסיום בשביל, את יודעת, בשביל חלק מהאנשים שם, ואפילו אבא שלי שעדיין, מה שנקרא שם, יש שם אנשים באמת כאילו מופלאים, אנשים שעסוקים ברוח מבוקר עד ערב, באמת שכל חייהם הם רק רוח, בלי רגע שנייה אחת לקחת את הסיפור שלו, וגם ככה, את יודעת, זה ככה התנהל גם במשך כל השנים, או בטח, כן. בטח בשנים היפות של הזה, אז מורכב, מורכב מאוד מאוד. ארי, תודה שוב. לילה טוב. בשמחה, לילה טוב. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות, מיד אחר כך הפרשנים שלנו, נדבר על ספר שעוסק בהחמצה סביב הלקחים בעקבות רצח רבין שכתב בן אלי, אז אנחנו, הוא יהיה איתנו בהמשך, כבר חוזרים. אני מבקשת לומר לילה טוב לאמנון שומרון, יועץ אסטרטגי זליגר שומרון תקשורת, ולרוני רימון, יועץ אסטרטגי כהן רימון, שלום. ערב טוב. טוב, אז אני רוצה לפתוח במה שקרה היום בבית החולים קפלן ברחובות. בוא נזכר. אתה מחבל קטן, אתה לא תיכנס ולא תסתום. מילים יכולות להרוג. להגיד שיאיר לפיד אתמול עומד על דוכן הכנסת, מסית נגדי, מסית נגד ציבור שלם, והוא מסית, ויש לו מבצעים בשטח, מה שנקרא חיילים בשטח, אחד מהם זה איימן נהודה. כן, זה דברים שאומר איתמר בן גביר כאן באולפננו מוקדם יותר. איך אתם רואים את הדברים? אמנון, בוא נתחיל איתך. איך אני רואה זה... אני רוצה רק להזכיר שלפני כמה ימים באותו בית חולים, עם אותו עצור מנהלי, שני אחים הצטלמו איתו, שני אחים ערבים הצטלמו איתו והעלו את זה לרשת. תראו, הביטחון העצמי הזה שיש היום אצל ערביי ישראל נובע מזה שבעיניים שלי אין שום משילות. יש פה התפרקות של המשילות, הח"כים הערביים הם המודל לחיקוי, וכשאתה רואה את איימן עודה עכשיו, אתה יודע שלא יעונה לו כל רע, וכשאתה רואה כשאחמד טיבי משתמש בסמכות של הכנסת ומעיף את איתמר בן גביר מהדוכן ולא קורא לו שום דבר, כאשר אתה רואה את רג'ה זטרה, שחבר מועצת עיריית חיפה לפני כמה חודשים, דוחף את בן גביר בכנסת, חבר מועצת עיר, ולא נעשה לו שום דבר חוץ באיזשהו עונש של גירוש, לא גירוש, אלא אי כניסה לכנסת. כשאתה רואה את ליניר, העורך הדין ליניר אבו עזיז, העוזרת של רם בן ברק, מצטלמת עם תומכי טרור מובהקים, אתה מבין שמשהו פה מתפרק, כלומר, הטוב והרע, האמת והשקר מתערבבים פה, ואני מבין במידה מסוימת את ערבי ישראל, הם רואים שאין פה שכר ועונש,
ורואים שמסביב כל מה שנעשה תמיד עובר איכשהו ועם הצהרות רעב שאין בהם שום דבר, שום מימוש, אז הם מרשים לעצמם לעשות יותר ויותר. עכשיו, מה שקרה עם איימן עודה עכשיו, זה שאותם ח"כים ערבים שיש להם גם יד חופשית מבלי, ללא סנקציות, וגם שהממשלה הזאת במידה מסוימת נשענת עליהם, הם מבינים את העוצמה שיש בידיים שלהם, ומנצלים את זה לתום. אוקיי, רוני, אני אוסיף עוד משהו ואז אני רוצה שתתייחס. Okay. מצד אחד אני לא מתפלא על איימן עודה, לא חשבתי שהוא איזה פעיל שלום או חובב ציון או משהו כזה. אני כן מרגישה שיש להם יותר תעוזה, אבל מה שכן אני מתפלא זה שיש איזה מין שתיקת כבשים יחסית בקואליציה. לא שמעתי את ראש הממשלה, אולי פספסתי, שהתבטא בעניין הזה. ראיתי את הארץ שצייצו שאיתמר בן גביר הצליח לגרום לאיימן עודה להיות איתמר בן גביר. כלומר, גם כשאיימן עודה מכה, זה בגלל איתמר בן גביר. יאללה, שדר. אני רוצה להתייחס לסיטואציה הזאת ברמה המקצועית שלי כיועץ אסטרטגי. אני חושב שיש פה הרכב מנצח לשני הצדדים. זאת אומרת, אני חושב שהם עכשיו יכולים שניהם לצאת למסע הופעות בכל זירות בארץ, ועל ידי זה שניהם יוסיפו לעצמם, כל אחד לחוד, עוד מנדטים. האימות בין שניהם משרת באופן מובהק את שני הצדדים, אצל איימן עודה, אצל ערבי ישראל, ואצל איתמר בן גביר, אצל הבקרת. אוקיי. אז תצא רגע אבל מהתפקיד שלך, מהמשקפיים של יועץ אסטרטגי, בוא נדבר רגע עכשיו כאזרח. זה לא נראה לך מדהיג שאפילו אם תיקח את זה ששניהם מרוויחים, נגיד, למרות שמה שאנחנו ראינו פה זה חד משמעית, איימן עודה תוקף פיזית את איתמר בן גביר. בקרב צום מריטו זה לפי דעתי רק נקודות זכות שהוא מתקיף את איתמר בן גביר שנחשב לאויב העם הערבי, ככה שבוודאי הוא מקבל נקודות. אוקיי, ועכשיו אחרי שאתה מנתח את זה מבחינה תקשורתית, מבחינה אזרחית? אני חושב שמבחינה אזרחית יש פה אירוע מאוד חמור של התגוששות, או כמעט התגוששות, בין שני חברי כנסת. אנחנו רואים את זה, ראינו את זה בכל זה מיני. זה לא בין שני חברי כנסת, יש שם אדם שלא ירים את היד, ויש אחד שכן. אני לא חושבת שההקבלה היא פרית. שרה, תראי, אני, יש לי ביקורת, לפי דעתי, על שני הצדדים בקטע הזה. נכון שאיימן עודה איבד את ההשתונות ודחף את איתמר בן גביר, ועל זה לפי דעתי הוא צריך להנש בצורה כלשהי, חבל שאין בעדת אתיקה בכנסת. אני שמעתי גם שאיתמר בן גביר הגיש תלונה במשטרה, וזה בסדר שהמשטרה תחקור את זה ותבדוק. אני חושב שזה אירוע חמור. אגב, אני רוצה בכל אופן להגיד מילה אחת על איתמר בן גביר. לפי דעתי, בתכלס, הוא הלך למקום ההוא, הרי הוא לא באמת רצה לבקר את ה... את ה... הוא רצה לבקר כביקורת את המבקרים, אני מניחה. זה יכול להיות, זה יכול להיות, אבל איתמר בן גביר ידוע בתור מי שמחפש את הפרובוקציות וגם יודע למצוא אותן, עדיין איימן עודה צריך היה להתאפק יותר. טוב, אני רוצה להראות לכם... לא, אני רוצה לומר משהו. אבל אני חייבת שנעבור, כי זה ממש... אמנון, אתה תראה שאני צודקת, כי זה ממש, אני חושבת שזה נכנס לתוך שורשי מה שאנחנו רואים עכשיו. יש 11 עצורים בהתפרעויות באזור שער שכם, עידו שם אבנים, על אוטובוסים, על שוטרים. בואו תראו רגע מה שהיה שם, ואז נדבר. אמנון, הייתי רוצה להתחיל. לא, אבל אמנון, אני ממש עצרתי אותו באיבו. בבקשה. לא, מבטר, תראו איזה חמודים אתם. כן, רוני. אני חושב
שזה אירוע חמור באופן מיוחד. אני חושב שאנחנו מאבדים שליטה בעיר הבירה של מדינת ישראל, זה דבר שלא יישמע כמוהו. אני חושב שמשטרת ישראל, האמת היא שבאירוע אחרי אירוע אחרי אירוע, בין אם הוא מפגינים ועבריינים ערביים וגם במקומות אחרים, מאבדת שליטה, לא מסוגלת להשתלט על אירועים כאלה. בכל אירוע כזה אנחנו רואים שיש בערך פי 10 יותר מפגינים מאשר שוטרים. והמשטרה צריכה לפי דעתי לגלות פה יד ברזל ולהביא אלפי שוטרים. לא יכול להיות שיהיה דבר כזה בעיר הבירה של מדינת ישראל, כמובן לא בכל עיר אחרת. זה פשוט, לא יודע, זה לפי דעתי אירוע סופר קשה שמבייש. אבל אתה מתייחס לזה אך ורק באופן אירוע נקודתי? שהוא מנותק ממה שקורה בכנסת, מנותק מ... או שזה ניזון ממה שקורה שם? לא. אני בקטע הזה, בוודאי שהדברים ניזונים, בוודאי של העובדה שמפלגה ערבית היא שותפה לקואליציה, ובוודאי שכשאנשים יודעים שערביי ישראל בעצם קובעים בגורלם את גורל הממשלה, אז לחלק מערביי ישראל, להחתי, החלק הקיצוני יותר של ערביי ישראל או ערביי מזרח ירושלים, יש פה איזשהו שחרור, משחררים את הרצועה ואומרים מה יעשו לנו. אבל, כן. ופה אני חושב שמדינה צריכה לדאוג לעצמה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות דמוקרטיה מתגוננת בקטע הזה. לחלוטין. כן, אגב, לא רק בירושלים, הראינו אתמול בבאר שבע, אבל כן, אמנון. לא, אני חושב שזה לא אירוע חמור במיוחד, זה עוד אירוע ברצף של אירועים שהם דומים זה לזה, הם רק ילכו ויחמירו עם הזמן, אבל הם פחות או יותר יושבים על אותו רצף של אירועים שאנחנו רואים אותם כבר כמה חודשים. ואני בעיניי, הפתרון הוא לא להביא יותר שוטרים. אין פתרון כזה להביא יותר שוטרים, כי יש מיליון ערבים, אז אני לא אביא עכשיו כמה מיליוני שוטרים. הרתעה לא מייצרים בעוד שוטרים, הרתעה מייצרים במצב שבו שוטר אחד יכול להתמודד עם אלף פורים, ולצורך זה היד הקלה צריכה להיות על ההדק. אני חושב המשטרה צריכה לקבל הרבה יותר כוח. מערכת המשפט צריכה להבין שהיא נמצאת בסוג של מלחמה, והיא צריכה לקבל החלטות שיפוטיות בהתאם. והדבר הנוסף והנורא ביותר זה התקשורת הישראלית, שכאשר שוטר יש הפורים מגיעים אליו בטווח אפס אף לאף ולא חוששים, אם זה בכפר קאסם ואם זה בירושלים, ואז כששוטר עושה טייזר או נותן אימלה ברגל, אז מבקשים להעמיד אותו לדין. המציאות היא מציאות מטורפת, כלומר אנחנו איבדנו את ההיגיון בהתמודדות של מערכת אכיפת החוק עם הערבים. אם אנחנו נבין שיש פה באמת מלחמה, והמלחמה נשענת על איזושהי אמונה דתית לאומנית של הערבים, אנחנו נדע להתמודד. אבל אם אני כל הזמן נמשיך לשקר לעצמנו שאולי יש פה תחושה של גזלת בית בשייח' ג'ראח, ואולי פה גרעין תורני, ואולי פה מצוקה כלכלית, אם אנחנו נמשיך לשקר את עצמנו, הסיפור הזה לא ייגמר. אבל תסתכל על מה שקרה, אם הקשבתם לנאומים אתמול בכנסת ביום הזיכרון ליצחק רבין, אז אני זוכרת לפחות שלושה שרים, מרב מיכאלי, גדעון סער, שדיברו על זה שהתיקון הגדול שמדינת ישראל צריכה לעשות הוא כלפי הערבים. עכשיו, מאוד יכול להיות שיש לנו הרבה מה לתקן, אבל להפוך את זה לדגל של מדינת ישראל כשבחוץ יש אלימות כזאת, אני חושבת שזה איזושהי דיסאוריינטציה. אבל הטיפול, אני חושב שצריך להיות טיפול בערביי ישראל, טיפול משולב. מצד אחד לשמור על אכיפת החוק, אבל לצורך זה אני צריך את הערבים שיאמינו בממלכתיות של המדינה. אבל עכשיו כשיש לך את אחמד טיבי, היועץ של גדול המרצחים, יושב בכנסת במעמד של ראש מפלגה או סגן של ראש מפלגה, יש את עזמי בשארה שאנחנו מכירים, שהיה מרגל, אנחנו מכירים את חנין זועבי שהייתה למרמרה ובאסל גטס שהעביר טלפונים למחבלים,
ואיבא יזבק שהיא לילה מצחי ילדים, ואל חרומי... כן, לא כולם עוד בכנסת, אבל כן. אלה רחמה שאתה אמר שרוצחי תרפת הם קדושים, ותומא סולימאן שבקר משפחות מחבלים, ואימאן ח'טיב שמדברת על יהודים שמטלפים את הר הבית. חבר'ה, אלה הנציגות שלהם. כן. כל מי שהזכרתי את זה, כולם אחד אחרי השני תומכי טרור. אז איך אפשר באמת להתמודד עם קהילה או עם אוכלוסייה שאלה הנציגים שלה, שמביאים כל הזמן אי אמון במערכת, בממשל, בממלכתיות, במשילות, ואחרי זה באים ואומרים, בואו תעזרו לנו. אגב, בתמונות האלה שרואים בשער שכם של אלפים שנמצאים שם, נדמה לי שציינו יום הולדת לנביא, או אני לא יודעת מה. בכל מקרה, שרו שם את ההמנון של הרשות הפלסטינית, וזה מוביל אותי פשוט באופן נפלא לוידאו הבא. תסתכלו. ليش بالنسبه لنا القنصليه وفتحها مهم بالنسبه لنا الرساله من هذه الاداره ان القدس ليست مدينه واحده والاداره الامريكيه لا تعترف بضم مدينه القدس العربيه الى الجانب الاسرائيلي ونحن نريد من القنصليه الامريكيه ان تكون نواه سفاره الولايات المتحده لدى دوله فلسطين זהו, הנה התקדמות נוספת אל מול הממשלה החדשה והממשל החדש, וכל הדברים מתחברים. אז עכשיו אני צריכה לצערי תגובה קצרה של כל אחד מכם. רוני, בבקשה. אני חושב שחד משמעית, עם כל הרצון לרצות את ארצות הברית והמשטר החדש שם, המשטר החדש אצלנו, אסור לאפשר הקמתה של קונסוליה אמריקאית במזרח ירושלים. כמו שראש הממשלה הפלסטיני שדיבר קודם, הוא אמר בצדק שבכך יש סוג של הודעה על אמריקאית, על חלוקת ירושלים בין ישראל לבין הפלסטינים. אנחנו מבינים את הסימבוליות של הדבר הזה. אסור לנו בכל מחיר, ומותר גם לריב עם ארצות הברית, ומותר להגיד לא לארצות הברית בפירוש במקרה הזה, חד משמעית. אמנון. אני מסכים כמובן עם רוני עם כל מילה, אני חושב שהאמריקאים לא צריכים יותר מדי, הדברים נאמרים, הפלסטינים לא חוששים להגיד את דעתם ואת המוטיבציות שלהם ואת המניעים שלהם במהלכים, הם מספיק גלויים ואומרים את זה, אז כל מה שהאמריקאים צריכים זה לראות את הדברים, לקרוא אותם ולהקשיב לרוני. ואני מקווה שגם הכותרת ששמנו בישראל מתנגדים למהלך, זה לא לגמרי ברור, שמענו כבר שהיו, הממשלה דיברה בשני קולות, אבל אנחנו כמובן נעקוב. רוני, אמנון, הייתם נהדרים. במקום לכתוב בישראל מתנגדים למהלך, שזה ברור שיש בישראל אנשים שמתנגדים למהלך, הייתי שמח אם הייתה כותרת, ראש ממשלת ישראל מתנגד למהלך. תודה רבה לשניכם, רוני ואמנון, שיהיה לילה טוב. לילה טוב. ועכשיו אני מבקשת לומר לילה טוב לרב נתנאל אלישיב. שלום, ברוך הבא. שלום, מחנך במכינת אלי וסופר. ואתה מוציא עכשיו ממש ברגעים אלה בדפוס, מכונות הדפוס מדפיסות את הספר השישי שלך? השישי שלי באופן אישי, כן. שנקרא ההחמצה, ועניינו בעצם ההחמצה של החברה הישראלית מהפקת הלקחים בעקבות רצח רבין. בוא תגיד, מה הוביל אותך לכתוב את הספר ומה בעצם המסקנה שלך? אני עוסק ברצח רבין מאז שרבין נרצח. ברגע שזה קרה, קודם כל אני לא הייתי מאלה שהיו מופתעים. אני הייתי פעיל, הפגנתי הרבה נגד יצחק רבין ומדיניותו. על כך אני לא מצטער בכלל. אני חושב שמילאנו שליחות ציבורית ודמוקרטית חשובה. אבל אני גם ראיתי את ההידרדרות, היא לא התחילה ביום אחד, נחצו קווים אדומים, ולכן כשכולם דיברו למחרת הרצח, לא האמנו שדבר כזה יכול לקרות, צערי הייתי במיעוט שכן האמין. אני חושב שאנחנו בני אותו גיל, זה אומר שהייתי בן 21. ואתה, 21 זה בחור צעיר, עכשיו חשפת לכולם בת כמה, אני בחייך. סליחה, אני מבוגר ממך לעשרות שנים, הייתי בן 21. את בדיוק נולדת. כן, בדיוק. בחור בן 21 קלט שמשהו נחצה? כן, בגלל שאני הייתי בחזית. יש הבדל גדול בין מה שידעו רוב אזרחי מדינת ישראל לבין אלה שהיו במקומות האלה, בזירות האלה. אני גם הייתי תלמיד בבית מדרש שלצד המאבק על ארץ ישראל הוא נשא גם את דגל הממלכתיות, ולכן תוך כדי תנועה כבר היינו מודאגים מהצורה שהאימות הזה מקבל. הוא התחיל בתור, הייתי אומר ככה, הייתה מערכת יחסים רעילה בין הציבור הימני בכלל
הציונות הדתית בפרט, לבין יצחק רבין, היא הייתה הדדית, והיא פשוט הלכה והידרדרה. לא היה שום שלב שבו מישהו הושיט יד, והיה איזשהו ניסיון לתיקון. היום אני יודע... אני זוכרת למשל, גם מי שהפגינה נגד המדיניות, אז מחוץ לביתו של רבין, ונדרסה על ידי סוס אגב, את האמירה, הפרופלורים האלה. כולם זוכרים את הפרופלורים. זה הדבר היחיד שהיה שרבין בעצם, אתה אומר, מערכת יחסים רעילה. רעילה והדדית. קודם כל, היו התבטאויות קשות יותר מאשר פרופלורים, אבל אני לא רוצה לשים על זה כרגע את הזרקור. ב', המילה פרופלורים היא מילה כמעט משעשעת. צריך אבל להכיר את הדמות, את האווירה. אני בטוח היום שיצחק רבין לא היה מודע עד יומו האחרון, עד כמה יש לדברים שלו תהודה. זאת אומרת, הוא יכול היה להגיד באיזה, בעצבנות איזשהו משפט ולחזור לשלו, אבל אנחנו הרגשנו מאוד מאוד פגועים. הייתה טינה באוויר, היה מתח, והיו מסביב פיגועים, והייתה הידרדרות. הפיגועים זה הדבר שאני חושבת מאוד... אנחנו הלכנו מהלוויה להלוויה. בדיוק, היו המון לוויות, ואז הכאב הזה כאילו נתקל באיזה מין נפנוף. הייתה תחושה, נכון, וזה כל התיאוריה של קורבנות השלום, וכתוצאה מכך, אנשים מהצד שלנו התחילו לחצות את הגבול, וזה רק הרגיז את רבין עוד יותר, הוא מאוד נפגע, הוא לא הודע בזה, אבל רואים כשהוא אומר אני לא נפגע, רואים שהוא נפגע, מזה שאנשים קוראים לו בוגד ורוצח, זה גם אצלו לאטימת אוזניים. אוקיי, okay, עכשיו אני רוצה להבין... פשוט הלך והידרדר. אוקיי, okay, אז ואתה מביא את זה בספר? כן, אני מנסה לתאר, תמיד מספרים לנו סיפור קטוע על רצח רבין, כי צריך להחליט, האם מדברים על הרצח עצמו, שבו יש קורבן ברור ותוקמן ברור, וזה הרוצח, וזה לא קשור לכלל האנשים שלא לקחו כמובן נשק לידיים, ולא לא, לא, לא רצו שהדבר הזה חלילה יקרה. אבל אנשים אומרים בצדק משמאל, רגע, יש גם את האווירה מסביב, יש גם מה שקדם. אם מבקשים לנתח את האווירה מסביב ואת מה שקדם, אז צריך לספר את כל הסיפור. הם בדרך כלל מתחילים אותו מקיץ 95. אבל יגאל עמיר התחיל את ההתנגשויות שלו, את הניסיונות התנגשות, כבר מינואר 95. אז אני מתאר מ-92, איך זה התחיל, איך זה יידרדר, מה הטעויות שנעשו על ידי שני הצדדים, וכל זה במגמה של תיקון. אוקיי. Okay. אחרי שתיארת, אני מניחה בספר, את השתלשלות העניינים, קראת לספר ההחמצה. למה? מה אנחנו מחמיצים? כי הייתה לנו הזדמנות לקום מהרצח הזה למחרת, להבין שהגענו למקום לא טוב. הסיפור הזה של רצח ראש הממשלה הוא לקוח מהפרקים האפלים ביותר בהיסטוריה של העם היהודי. יש לנו צום, את צום גדליה, שאנחנו בכל שנה צמים, על מקרה די דומה, ואני בטוח שהיו אנשים שתמכו בגדליה, ואנשים שהתנגדו לו, אבל אין לזה שום הד בהיסטוריה. זה לא מעניין אותנו היום בעד או נגד, בגלל שעצם המשמעות האמור של רצח מנהיג בישראל, זה חורבן. היינו צריכים להבין שאנחנו נמצאים פה במקום לא טוב. אני אדם אופטימי, מאמין בבניין ובתיקון. אבל צריך להגיד שגענו למצב רע. אבל מאז המחנאות הזאת היא, אני לא יודעת אם להגיד היא רק עמיקה, אבל היא לחלוטין נשארה. בואו נסתכל על מה שהיה אתמול בכנסת. לכאורה, כאילו יום שאפשר היה לנצל אותו, לחשוב לאן כן. והוא נשאר ברק לדפוק על החזה של השני. 26 שנים שאנחנו פשוט עושים את ההפך ממה שאנחנו צריכים לעשות. זאת ההחמצה, ואותה צריך לתקן. חילופי מעלומות, במקום לבוא ולברר את המחנה המשותף, את הישראליות שכולם יכולים להרגיש חלק ממנה, במקום זה, זה פשוט חילופי מעלומות. מצד שני, שלישי, רביעי, חמישי, המחלוקת האמיתית, לא על האיש רבין, על איך הוא דיבר, ולא על האנשים שהם מחוץ לביתו מפגינים או איך הם דיברו, אלא המחלוקת האמיתית על מה המקום של יהודה ושומרון, מה אנחנו חושבים על עצם הביטוי של קורבנות שלום, למרות שאמרו שזה לא הוא אמר, אבל... נכון, זה באמת לא הוא אמר. התחושה שהייתה, שאני גם שמעתי את אמילי מועטי השבוע, שעדיפים, עדיף סבל השלום מסבל המלחמה. עכשיו, בואי, זה מילים כל כך ריקות בעיניי, להגיד את הדבר הזה. המדינות הזאת בסוף קרסה באינטיפאדת... אבל המחלוקות הן מאוד מאוד אמיתיות, כן? אני חושבת שמשני הצדדים... זה די ברור. נכון, אי אפשר לטשטש מחלוקת. יש קונפליקטים, אבל השאלה היא בסוף, האם, למשל במשפחה גם כן יש פערים, אבל במשפחה בריאה ומתפקדת,
מבינים שאנחנו קודם כל משפחה, ושהוויכוחים הם במסגרת זה, אבל יש משהו גדול יותר מאשר הוויכוח. אם את שואלת אותי מה נשבר בעקבות רצח רבין בחברה שלנו, זה בדיוק שם. לא שלפני כן היה כל דבש ונופת סופים. גם אז לפני כן היו קונפליקטים, והפוליטיקה לא הייתה כל כך עדינה הפוליטיקה שלנו. אבל עדיין הייתה תחושה שיש מחנה משותף שהוא גדול יותר מאשר מה שמפריד. זה מה שנשבר כאשר נוקטים באלימות, זה מה שנשבר בעקבות רצח רבין. עכשיו מעניין אותי לסיום. כן. סימנת את המטרה, סליחה שזה בהקשר הזה, זה קצת נשמע לא טוב. סימנת את המטרה, רצית להגיד, אנחנו צריכים להיות יותר מפויסים, ואז הסברת את הדרך, או שעניין אותך לחקור, ואז הגעת למסקנה? זאת שאלה טובה, אני לא יודע אם אדם יכול להעיד על עצמו, אבל שוב, זה לא נושא שהתחלתי לחקור פתאום. אני עוסק בו ומרצה עליו כבר 26 שנים. השיחה הראשונה על רצח רבין, נתתי 5 ימים אחרי רצח רבין, בסניף בני עקיבא בעירנו, ברעננה, שם גדלתי. אז הרצח הזה וההבנה שלי של מה שקרה הוא זה שייצב את השקפת עולמי, ולכן אני חושב שהאירועים הובילו למסקנות ולא המסקנות. יפה, אז צופנו יחכו בסבלנות שהספר יצא ממכונות הדפוס לאור. הרב נתנאל אלישיב, באתר שלנו של ספרי נוגה אפשר כבר. תודה רבה, תודה שהיית איתנו. תודה רבה, לילה טוב. ועכשיו אנחנו כמו בכל לילה מבקשים לעסוק בפסוקו של יום, ומצטרפת אלינו שולי מועלם. שלום לך. שלום שרה, ערב טוב. חברת הכנסת לשעבר, איזה פסוק בחרת לנו? אני חושבת שזה אחד הפסוקים המוכרים ביותר, הפסוק שפותח את הפרשה שקראנו בשבת שחלפה, פרשת לך לך. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. מעניין, למה בחרת אותו? למה זה דיבר אלייך? בתקופה האחרונה התחלתי להצטרף לשיעור של פרשת שבוע לפי דברים של רבי נחמן מברסלב ורבי נתן תלמידו. וראיתי שם שני דברים מופלאים, כי על הפסוק הזה יש עשרות, מאות של פירושים ורעיונות, ובדרך כלל הם רובם מתייחסים באמת למילים מארצך, ממולדתך ומבית אביך, השינוי הזה שאתה נדרש לעשות, אתה אברהם אבינו ואתה כל אחת ואחד מאיתנו. רבי נחמן מתייחס גם להתחלה וגם לסוף. מה זה הלך לך שהוא מציג? בדרך כלל התחושה היא שהלך לך זה ממקום X למקום Y. אתה עכשיו נמצא בחרן, ואתה אמור להגיע לארץ כנען, תכף נדבר על הארץ הזאת אשר הרקה, ורבי נחמן מבקש רגע לקרוא את זה אחרת, ואומר לנו שהלך לך הוא בעצם לך לך, לכי לך, לכי אל תוך עצמך, לך פנים הרגע, לברר מה המקור שבו אתה נמצא, ומה השינוי שאתה נדרש לעשות מהמקום הזה כלפי פנים. לא מקום פיזי, יותר מקום רוחני או מקום נפשי שאותו אתה רוצה לשנות, או אותו אתה מבין שיש מקום עכשיו לשנות. אז זה משהו שככה מאוד תפס אותי, וגם את הסוף. מה זה הדבר הזה לארץ אשר אראך? למה בעצם הקדוש ברוך הוא לא אומר לאברהם, אני הארץ הזאת היא לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל ארץ כנען, היא הארץ המובטחת שאנחנו זוכים בדור שלנו לחיות בה, לגאול אותה, להיות חלק מהתקומה המדהימה של העם היהודי בארץ ישראל. ורבי נחמן מתייחס לדבר הזה כאחד ממוקדי האמונה הגדולים של אברהם. גם כשאתה הולך אל הארץ אשר אראך, אברהם אבינו הולך מתוך אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא, שהוא יוביל אותו, או שבסוף הוא יגיע אל המקום הטוב, אל הנכון. אל המקום המובטח, אל הארץ המובטחת. אל המקום המובטח. והרבה פעמים, אני חושבת שאנחנו צריכים לזכור את ההבטחה הזאת, או את הידיעה הזאת, שכל מקום שאנחנו הולכים אליו, הוא המקום המובטח, הנכון, המיועד לנו, לא רק שקוראים לנו דברים טובים, אלא גם כשקוראים לנו דברים קשים או מסובכים או מורכבים, ומי מאיתנו לא מתמודד עם אתגרים וסיבוכים בכל מיני רמות, וגם בתוכם, בעיניי, ולזה מאוד מאוד התחברתי, תראה את נקודת האור
בדרך הזאת שבה אתה הולך. מקסים. קודם כל יש משמעות לדרך, ללך לך, אבל גם תחיה כל הזמן בידיעה הברורה, שאתה כל הזמן בדרך אל המקום שהוא המובטח לך. אל הארץ אשר הרקע. לא אתה מתקדם. מקסים, שולי מועלם, באמת הרחבת את הלב לקראת סוף היום הזה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה. תודה ולילה טוב. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. תודה לאוריאל וייס שערך אותנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11. שיהיה לכם לילה מצוין. להתראות.